הנושא באמת מסובך, הנושא הזה של דור המדבר, דור המדבר. קוראים את זה בפרשיות האלה. כתבו על זה כל כך הרבה, אפשר לכתוב על זה ספרים, לא? מכל הפרשנים התייחסו לזה. נראה ככה בראשי פרקים, מה שנקרא בראשי פרקים, דור המדבר. יש הרבה הקדמות, צריך להגיד פה הרבה הקדמות. קודם כל, באמת דור המדבר הוא גבוה מאוד, זה ידוע. קוראים לזה דור דעה, הוא גבוה מאוד מאוד. ולכן אנחנו לא יכולים לשפוט אותם בכלל. אנחנו בכלל לא נמצאים במקום שאפשר לשפוט אותם. שלום וברכה. שלום. דור המדבר דור גבוה מאוד. אנחנו לא יכולים לשפוט אותם. אנחנו לא נמצאים שם בכלל. אנחנו לא יכולים לשפוט אותם גם כי אנחנו לא ברמה שלהם בכלל, גם אנחנו לא מבינים את כל הסיטואציה שהייתה, לא מבינים כלום. אז אנחנו לא באים ברמה של לשפוט אותם, אנחנו באים רק כדי ללמוד משהו. טוב, אם התורה מספרת לנו דברים, אנחנו צריכים ללמוד משהו מזה. התורה לא מספרת סתם דברים. אז אם התורה מספרת דברים, אנחנו צריכים ללמוד. כל הדיון שלנו לא ברמה חס וחלילה של לשפוט אותם, אלא ברמה של לנסות ללמוד מה התורה באה ללמד אותנו בעניין הזה. כן, זה הקדמה ראשונה. עכשיו, כמו שאמרתי, דור המדבר היה במעלה מאוד גדולה. יש לכם את זה פה בדף, בכמה מקומות. נתחיל קודם כל במהר"ל. כן, המהר"ל הוא מאוד ארוך, אני ככה הבאתי רק פה ושם. יש שם בבבא בתרא, יש שם כמה אגדות מאוד לא ברורות, מאוד סיפורים מאוד נסתרים. אז המהר"ל מסביר חלק מזה שזה קשור לדור המדבר. שכבר אמרנו לך כי היה דור הזה מיוחד, שאינו שייך כלל לדור הזה. והוא עתה לומר לא שהיו מתחלפים הדורות ביתר ובמעט. שתמצא דור אחד יותר, מעלה מהשני. הדבר הזה אינו, רק היו נבדלים לגמרי. כמו שני דברים שאינם שייכים לזה. לפיכך אמר שדור המדבר לא היה להם שיתוף כלל עם כל הדורות. כן, אבל נסביר למה שם בגמרא, מביאה כמשל, מישהו שהוא רוכב על גמל. ראיתם מישהו שהוא רוכב על גמל? הוא בכלל, למעלה שם בכלל. במקום אחר, הוא לא... כן? מה המהות של דור המדבר? אני לא יודע מה המהות, רק בואו נראה מה שהמהר"ל אומר. המהר"ל אומר שזה בכלל משהו אחר. ושזה... כאשר אדם לא בשלמות, מעלתו האחרונה מה שראו שיהיה לאדם. אבל כאשר אדם הוא בשלמות, וזה כאשר קנה מעלה האחרונה, כאילו בא להגיד אפילו אז אין לומר, כלומר אז כן יש לומר, אז אין לומר שלא היו שותים דור המדבר, ולפיכך אמר שהרוכב נטע על הגמל. כלומר, שהם בכלל במדרגה של שלמות. וכך אמר, כי מעלת דורות הללו לא היה מגיע אל התחלת מעלתם. כן? כלומר, שהם בכלל וכו' וכו'. בואו נקרוא פה את כל
הקטע הזה במהר"ל, כלומר, שדור המדבר הוא דור, אין לנו השגה לגביו, בכלל. כן? אז כמו שאמרתי בהקדמה, אין לנו השגה לגביו בכלל. מה שאנחנו באים ללמוד, זה בכל אופן, מה אפשר ללמוד מזה? כי התורה סיפרה את זה, צריך ללמוד. שדור המדבר בכל אופן עשה דברים לא פשוטים, כן? אז אם הוא בדרגה כל כך גבוהה, איך יכול להיות שהוא עשה כאלה דברים? אז באופן כללי יש שתי תשובות לעניין הזה. תשובה אחת, שכל הגדול מחברו יצרו גדול עליו, כלומר שהמאבק שלהם היה מאבק מאוד מאוד קשה, שהכוחות החיצוניים וכל הדברים שמתנגדים לקדושה, כן? היה מלחמה מאוד גדולה, ויש את זה בנועם אלימלך וכולי, שזה דווקא במדבר, המדבר זה המקום של השממה, של הקליפות, של המזיקים, של כל הדברים הרעים. כן? לכן, מצד אחד, למרות שהם היו כל כך שלמים וכל כך גדולים, הם טעו בגלל שכל הגדול מחברו יצרו גדול עליו. ומצד שני, יש פה עוד נקודה מאוד חשובה, שאנחנו רוצים להרחיב אותה בהמשך. שלפעמים הטעות היא באה דווקא מכוח הגדלות, כיוון שאדם שיש לו גדלות, הוא גם צריך למצות אותה, לממש אותה. צריך לעשות איתה משהו. וברגע שהגדלות הזאת היא לא מצליחה לבוא לידי ביטוי כמו שצריך, אז היא מביאה לידי טעויות. כלומר, מי שאין לו את הגדלות הזאת, אז הוא יכול להיות ראש קטן, זה לא בעיה. אבל מישהו גדול, אז הוא צריך לעשות, הגדלות הזאת צריכה איכשהו לבוא לידי ביטוי. כן, צריך למצוא את האפיקים הנכונים, את האיזון הנכון, איך להגיע עם זה למעשה. וכנראה שזה מאוד קשה היה בתקופתם. יכול להיות שגם זאת סיבה לכך שהיו הבנות, היו חיכוכים. כפי שאנחנו נראה תכף בעתיד. כן? כלומר, מישהו ממילא הוא ראש קטן, אז זה לא בעיה למצות את הכוחות שלו. כי הכוחות שלו קטנים. מי שיש לו כוחות מאוד גדולים, אז זה קשה להביא אותם לידי ביטוי. ואם הם לא באים לידי ביטוי, אז זה גורם לו תסכול. זה גורם לו בעיות. יש הרבה אנשים מאוד חכמים שהם מתוסכלים, שהם לא מצליחים לבטא את החוכמה שלהם, את היכולות שלהם. טוב, אנחנו נראה לאט לאט. אז הגמרא במסכת סנהדרין. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת שיש מחלוקת בתנאים. תנו רבנן. דור המדבר אין להם חלק לעולם הבא. שנאמר במדבר הזה ימתו ושם ימותו. יתמו, במדבר הזה יתמו ושם ימותו. יתמו בעולם הזה, שם ימותו בעולם הבא. אמר שנשבעתי באפים יבואו למנוחתי. כן, כל הפרק הזה זה על 40 שנה עקות בדור. זה על דור המדבר הפרק הזה. כן, 40 שנה עקות בדור, כל ליל שבת אנחנו אומרים את זה. אז רבי עקיבא אומר, אין להם חלק עולם הבא. רבי אליעזר אומר, באים לעולם הבא. מה אני מקיים שנשבעתי באפי? באפי נשבעתי וחוזרני בי. כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר, כשנשבעתי באפי, זאת אומרת, כל שבועה הייתה רק ברגע של כעס. אבל היא לא שבועה שהיא נשארת לעתיד. כיוון שזה רק ברגע של כעס, אז זה בטל. לכן נשבעתי באפי, אבל חוזרני בי. אבל שוב אני אומר, לא נאמר הפסוק אלא, כי זה, אבל שוב במקום הוא חולק על רבי אליעזר. דורש הפסוק למשהו אחר. רבי שמעון בן מנסיה אומר, באים הם לעולם הבא, שנאמר ופדויי השם ישובון, ובאו ציון ברינה. מעניין שהוא דורש את הפסוק הזה דווקא עליהם, כי אפשר לדורש את הפסוק הזה סתם על כל הגלויות, כן? אנחנו
בירושלים שרים ופדויי השם ישובון. אנחנו לא מדברים על דור המדבר, אנחנו מדברים על עצמנו. אבל הוא דורש את זה על דור המדבר. כלומר, הוא מבין שדור המדבר זה נקרא פדויי השם. כי הם היו קרובים מאוד לשכינה. אמר רבא בר חנא אמר רבי יוחנן, שבקה רבי עקיבא לחסידותי. כאילו, הוא אומר, איך יכול להיות? דווקא רבי עקיבא הוא איש חסד, הוא ואהבת לך כמוך. למה הוא ככה אומר שאין להם עולם הבא? כן, איפה הרחמנות שלו? כן, צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. רבי עקיבא היה צריך ללמד זכות, הוא היה צריך זה, ואחר כך הגמרא אומרת, זכרתי לך חסד נעורייך, אבל גדולותייך. ומה האחרים באים לזכותם? הם לא כל שכן. כן? עם ישראל כל הדורות יש לו זכות, בזכות דור המדבר. שכדול ברוך הוא אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אבל גדולותייך. אז אם ככה, אז כל שכן שהם בעצמם, יש להם גם זכויות. אז אנחנו רואים פה בגמרא ממש מחלוקת קיצונית. יש שאומרים ככה, יש אומרים ככה. האחרונים מאוד התלבטו בשאלה הזאת. מה זאת אומרת שאין להם חלק לעולם הבא? אז תראו פה כמה הסברים שיש. יש פה בשלה. אתם רואים למטה, יש לכם שלה. אבל מה ההבדלים בין הדור של המדבר שהיה אז לדור שלנו שלהם במהלך כל הדורות? מה הקשר בכלל? תכף נראה. הדור המדבר הוא ראה אלוקים פנים אל פנים. אנחנו לא רואים כלום. אומר השלה, וקראו לזה מצאתי בספר 10 מאמרות. מי זה 10 מאמרות? 10 מאמרות זה הרמה מפנו. הרמה מפנו הוא מראשוני המקובלים של איטליה. הוא הביא את הקבלה לאיטליה. כלומר, בהתחלה הוא התלמיד של הרמ"ק, ואחר כך הוא גם קיבל את תורת הארי גם. כן, כל המקובלים של איטליה, אומרת הרמח"ל וכו', כולם זה מכוחו של הרמה מפנו. אז הוא אומר ככה, לגבי דור המדבר שהם בני עלייה יותר מכל הדורות. וזכו, אתה שומע? זכו לראות בסיני את הנשמע. ועליהם אמרו, זה כלי וענווהו, הצביעו באצבע. וכבר נודע ממעלתם של דור דעה שהיה כל אחד מהם שקול כ1,000 איש. נכתיב דבר ציווה ל1,000 דור. מלמד שמקבלי התורה שקולים כ1,000 דור. מה כל אחד הוא שווה 1,000 דור. וכתיב אדם אחד מ1,000 מצאתי משה רבנו. ואם כן, איך אמר רבי עקיבא, שדור המדבר אין לחלק לעולם הבא? מפרש הרב ונזכר שאין להם צורך לעולם הבא. דהיינו, לנו יש צורך לשוב לעולם הבא, ושום נכתיב בה ואמר ביום ההוא. כלומר, אנחנו כל כך רחוקים מעולם הבא, שאנחנו צריכים בעולם הזה ועולם הבא. אבל הם הורו עליו בעצם כבר בעולם הזה. אז הוא אומר, אז אם ככה, מה הם צריכים עולם הבא? מה שאנחנו נהיה בעולם הבא, הם יש להם כבר בעולם הזה. אז הם לא צריכים עולם הבא בכלל. כן? אז זה כאילו הפוך על הפוך. כן? מה שאנחנו מבינים ברבי עקיבא שאין לעולם הבא, כי לא מגיע להם עולם הבא. אז הוא אומר לך, מה מפעל? אומר לך הפוך, אבל יש פה רמז. כן? שכל החיים שלהם הם בעולם הבא. מה זה עולם הבא? עולם הבא זה צדיקים יושבים, נהנים, מזיו שכינה. זה עולם הבא. אז יאללה, זה כמו בעולם הזה. היה את המשכן, והשכינה הייתה שם גם בלילה. והם מסביב למשכן, צדיקים יושבים ונהנים מזיו שכינה. אז מה הם צריכים עולם הבא? הם כבר שם. רק מה לעשות שבעולם הבא זה בסוף מתים. בעולם הבא לא מתים. וכנראה שהם ככה, היה להם איזשהו גשר, איזשהו מנהרה ישר לעולם הבא. ואז הוא שואל לי אם ככה, אף על גב זה שם בפרק חלק, אמר רבי יוחנן, אמר רבי עקיבא, שבקה לרבי עקיבא לחסידותי. אז מה שאומר רבי עקיבא שהוא
גם אומר עליהם משהו לא כל כך טוב. ורבי עקיבא עשה כן, כי ירד היטב ולהוא כפרה. כלומר, רבי עקיבא רק רצה ללמד עליהם זכות. כן? כאילו... שיהיה להם כפרה. שלא יהיו בעיות. כן? שפעם... הרבה שנים. זכיתי שנולד לי בן. פעם ראשונה שאנחנו לבקר אצל הסבתא. אז ישר, איזה מכוער הוא! איזה מכוער הוא! כן, זה כאילו... שאף אחד לא יפתח עיניים. חס וחלילה. כן? אז זה הכי חשוב. אז זה בעצם מה שרבי עקיבא כאילו אומר, אין להם חלק על המפה, תעזבו אותם. זה לא שבאמת אין להם חלק. זה מה שמסביר הרמ"א מפנו. מה אומר... נעם אלימלך הוא אומר אותו דבר. אבל דור המדבר מחמת רוב קדושתם לא היו צריכים להמתין לעולם הבא, ונהנו מחלקם בעודם בחיים חיותם. וזוהי כוונת אין להם חלק עולם הבא. אז זה כל כך מתאים ממה שראינו במהר"ל, שהם כל כך גבוהים, הם בכלל במקום אחר בכלל. כשהוא אומר לך, בשבילנו העולם הבא זה משהו אחר. משהו שלא קיים פה. לכן אנחנו קוראים לעולם הבא בהגדרה, כי זה משהו שלא נמצא פה. אז כשהוא אומר לך שהם כבר במדרגה של עולם הבא, אז זה כמו שאומר המהר"ל, שהם בעצם במקום אחר בכלל. כן? רב צדוק היה לו חלומות. צדוק, הקדוש, חלם לי, ואותי באיזבציה. באיזבציה שם, זה היה לפני שהוא היה רבי. אז הוא היה הולך לרבי שלו, אחר כך הוא נהיה רבי, אחרי שהרבי שלו נפטר, אז נהיה בעצמו רבי. לחסידים, אבל שם הוא היה חסיד. הרבי מאיזבציה, איך קוראים לו? מה הספר שלו? מי שילוח קוראים לזה. מי שילוח, זה הרבי של רב צדוק. אז אומר רב צדוק, היו מגלים לי את הדברים משורש נשמתי. בכלל הדברים היו אומרים לי כדור של המשיח, יהיה אותם הנפשות עצמם של דור המדבר. כמו שכתוב, זכרתי על החסד נעורייך, והדור של המשיח יהיה בסוד, תתחדש כנשר נעורייכי. שיהיה גם כן אותו הדור של חסד נעורים, שיתחדש שנית. תראו איזה חיבור, זכרתי על החסד נעורייך, תתחדש כנשר נעורייכי. זה דור המדבר, דור המשיח, מה שבאמצע זה שטויות, זה לא... זה פסיק קטן. זה אומר שזה דברים גדולים. אז עד כאן בשלב זה. מה ראינו? ראינו שדור המדבר דור מאוד גבוה. מאוד מאוד גבוה. נשמות מאוד גדולות. כמובן שנשמות מאוד גדולות, אז אולי בגלל זה היה את המתח הזה. נקרא לזה מתח. מתח. בין משה רבנו ודור המדבר, במינה מסוימת בין הדור והקדוש ברוך הוא. היה איזשהו מתח. שזה נבע במידה מסוימת מהגדולה שלהם. תראו, יש תורה, יש מצוות. אדם צריך לקיים מצוות. טוב. אז זה, חושבים שזה הדבר הכי קשה. נכון, מצד אחד זה קשה. ומצד שני, אצל אנשים שהם שומרי מצוות, אז זה לא, מה זה קשה? זה החיים, זה פשוט, כלומר. אם זה סעיף בשולחן ערוך, אין לי בחירה בכלל. כן, אני לא מתלבט. השולחן ערוך אומר שאסור לאכול את זה, אני לא אוכל את זה. נקודה, מה? זאת אומרת, המצוות
יש הרבה מצוות, וצריך ללמוד היטב את המצוות כדי לדעת את ההלכה ולדעת איך לדקדק ולדעת מה מותר ומה אסור. אבל בסופו של דבר, הבחירה שלנו, בדרך כלל, הבחירה שלנו, עבודת השם שלנו, היא מעבר למצוות. כי המצוות זה, יש את זה. מה זה עושה? יש קידוש שולחן ערוך. כתוב, זה מה שכתוב, מה שעשות. מה זה כתוב שזה מוקצה, זה מוקצה, אני לא אטלטל, זה בשבת. מה אתה רוצה שאני אעשה? כתוב. אבל החיים האמיתיים שלנו, שהם במידה מסוימת, זה חלק חשוב מאוד בעבודת השם. כן? גם המצוות זה עבודת השם. אבל גם זה בעבודת השם. בזה אין לנו מצוות. אין לנו הגדרות הלכתיות. כן? אבל פי שזה הדברים הכי חשובים. אין לנו הגדרות הלכתיות. לא כתוב בשום מקום איזה מקצוע אתה צריך לעבוד. ואיפה אתה צריך לגור. ואיזה אישה אתה צריך לקחת. וכמה ילדים אתה צריך ללדת. ואיזה תלמוד תורה אתה צריך לשלוח אותם. והאם כמה חדרים אתה צריך לקנות בדירה. האם אתה צריך להשקיע יותר בעבודה או יותר בלימוד או בכל מיני התלבטויות. כלומר, כל מיני התלבטויות שמאוד חשובות לנו. אבל בעצם אין לנו הדרכה מפורשת בהלכה, בשולחן ערוך, מה לעשות עם זה. אין לנו הדרכה מפורשת מה לעשות עם זה. בן אדם שהוא נדע מה שיותר חשוב לו, אז הוא ידאג יותר שהבן שלו ילך לתלמוד תורה יותר טוב, ידע מה. ובן אדם אחר פחות טוב, אבל גם הוא בטוח שהוא עושה טוב לבן שלו. והוא בטוח שזה בסדר גמור, והוא צריך לדאוג לבן שלו שילמד גם לימודי חול, ונדע מה, וכולי. הוא לא רואה בזה בעיה. כלומר, הדברים מאוד עקרוניים בחיים, בסיסיים, אין לנו הגדרות מדויקות. איך לעשות את זה? אין לנו הגדרות מדויקות. לכן יש גם אפילו לפעמים חילוקי דעות בתוך הרבנים עצמם, ובתוך ראשי ישיבות עצמם, כן? כולם מתכוונים לשם שמיים, ואין סעיף מפורט בשולחן ערוך. מה זה נקרא לשם שמיים? ישיבת מרכז הרב התפלגה לשניים, כידוע, לכולם. אני יודע, פה אנשים צעירים אולי לא יודעים. ישיבת מרכז הרב התפלגה לשניים. אחד נהיה הר המור, ואחד נשאר מרכז הרב. למה? כי היה מחלוקת מאוד עקרונית. אז מה זה אחד הוא לפי ההלכה והשני הוא לא לפי ההלכה? לא, שניהם יודעים את השולחן ערוך. ולמרות זאת, יום בברום ידע משהו לקרוא בשולחן ערוך, ולמרות זאת, אנשי הרמון חשבו אחרת. מה שאני אומר, הדברים המאוד בסיסיים בעבודת השם שלנו, יכול להיות דעות שונות, ואין הלכה פסוקה. מה חשוב? חשוב שבאמת אדם יגיע למצב שבאמת עבודת השם זה תופס לו את עיקר החיים שלו, ובאמת ההחלטה שלו היא לוקחת כמשקל הכי מכריע. מה הוא שואל את עצמו, מה הקדוש ברוך הוא היה רוצה שאני אעשה? שהשאלה הזאת עומדת בפניו, וכל החלטה חשובה שהוא מחליט בחיים, אז הוא מעמיד את הקדוש ברוך הוא במרכז, לא בצד. אתה צריך לבחור אישה, אתה יכול להגיד יראת שמיים, כן, היא מתפללת 3 פעמים, יאללה, עשינו וי. עכשיו בוא נבדוק את הדברים האחרים. או שאתה יכול להגיד, יראת שמיים, זה השאלה המרכזית, זה מה שחשוב, כן? דברים האחרים. באיזה אופן אדם יכול לבחור יראת שמיים של אדם אחר? זו שאלה מצוינת. אבל בכל אופן, רואים יראת שמיים, רואים מידות, רואים צניעות, רואים חסד, רואים הרבה דברים. אז השאלה, עד כמה הדבר הזה חשוב לך? האם זה הדבר שתופס יותר מקום? לא תופס יותר מקום, כן? כלומר, מצד אחד,
יש הרבה דברים, שאלות מאוד חשובות, שאין לנו הדרכה מדויקת, מה לעשות? ובאמת יש הבדל בין האנשים. יכול להיות אחד מתאים לו זה ואחד מתאים לו זה. אבל מה שצריך להיות משותף לכולם, זאת מידת ההתבטלות. כלומר, שאדם אומר בסופו של דבר, אני רוצה שההחלטה שלי תהיה לפי רצון השם, לפי מה שמתאים לי, שעל ידי זה אני יותר אעבוד את השם, יותר אתקרב להשם, אני יותר יהיה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שזה דבר שהוא תופס מקום מרכזי בהחלטה שלי, שאני לא שוקל את הדברים העצמיים שלי, אני לא שוקל איפה יהיה לי יותר נוח ואיפה יהיה לי יותר קל, כן? אני יודע מה אני הולך לבחור מקצוע, אז מה אתה שוקל? האם אתה שוקל איפה יותר קל? איפה יותר נוח? איפה הוא מוכרים יותר כסף? או אתה שוקל שיקולים, לפעמים יותר רוחניים, יותר ערכיים, יותר חשובים. אני לא חושב, שוקל רק אך ורק את הדברים האלה. אז זה ניסיון מאוד גדול בעניין הזה. כלומר, אתה צריך כאילו לבוא ולהגיד, בעצם אני מוותר על כל הצרכים שלי, על עצמי, אני כאילו מבטל את עצמי כלפי השכינה. אני אומר, כל החיים שלי ינהלו רק באותה דרך שיוכל להתקרב לשכינה יותר. ואני לא אנהל את החיים שלי בדרך שנותנת לי מקום. מבינים מה שאני מתכוון? זה מאוד קשה. מאוד קשה לעשות את זה, ומאוד קשה גם להגדיר את זה. כי תמיד אנחנו צריכים גם קצת מקום בשביל עצמנו. אנחנו לא יכולים לוותר על הכל. אבל השאלה מה זה צורך אמיתי, מה זה צורך בסיסי, מה הצורך שהוא באמת מינימלי, כדי שהבן אדם יוכל להתקיים ולעבוד את השם. ומה הדברים שהוא רוצה לעצמו, הוא אומר לעצמו, הקדוש ברוך הוא עד פה, נתתי לך נתח מכובד, סבבה, עכשיו תן לי גם את שלי, אל תתערב בשלי. זה מה שאני צריך, יהיה טוב את זה, מה אכפת לך? מה אתה אכפת לך אם יהיה לי 3 חדרים או 5? מה זה מעניין אותך בכלל? זה אני כבר יחליט. אני נותן לך, אני מצאתי בית ליד בכנסת, יש מקום לסוגה גדולה, מה אתה רוצה יותר מזה? זה שלי, כן? זאת השאלה פה. האם הבן אדם עושה את ההבחנה הזאת, מבחינת הנפש שלו, או שהוא מוכן לבטל את עצמו. זאת השאלה פה. באיזשהו מקום, אני חושב אם אנחנו חוזרים לדור המדבר, השאלה, זאת הייתה שאלה בעצם. אחת האפשרויות להסביר כל הסיפור פה, שזאת השאלה. כלומר, האם הם נמצאים בדרגה שהם יכולים להתבטל באופן מוחלט, הקדוש ברוך הוא, או שרוצים לעשות איזשהו הבחנה, איזושהי הפרדה. אנחנו תן לך מה שאתה רוצה, ותן לנו עוד מה שאנחנו רוצים. מה זה קשור אליך? כן, אנחנו רוצים לאכול קישואים, לא רוצים לאכול מה? מה, גם לאכול? אתה תגיד לנו מה לאכול. זה לא לאכול מה שאנחנו רוצים. זה שייך לנו. זה לא שייך לך. כן? תן לנו את האפשרות. תן לנו מקום לעצמנו. האור של השכינה במדבר, הקדושה, הנוכחות של השכינה, כל כך חזקה, שבאיזשהו מקום הם מרגישים שהם מתבטלים. ואולי הם לא היו בדרגה הזאת של להתבטל לגמרי, כן? הלוואי שאנחנו היינו מתבטלים כמו שהם התבטלו. אבל בכל אופן, אולי הם היו בדרגה הזאת של להתבטל לגמרי. וצריך להבין כל החיכוכים האלה, זה לא היה חיכוכים רק בגלל הדבר עצמו. כל הדבר הוא רק איזשהו כיסוי למשהו יותר פנימי.
כן, כתוב פה בספרי, הספרי חכמינו אמרו, כמתאוננים, רש"י מביא את זה, אין מתאוננים אלא מתרעמים, מבקשים עלילה איך לפרוש מאחורי המקום. כלומר, זה לא מתחיל מזה שאכפת לי מה לאכול, זה מתחיל מזה שאני רוצה לפרוש. מה זאת אומרת לפרוש? זאת אומרת להרגיש משהו, שיש לי גם משהו שלי. כן, אני לא יכול להתבטא לגמרי. כן, שם במדבר הקדושה הייתה כל כך גדולה והנשמות שלהם כל כך גדולות שכאילו הייתה דרישה של התבטאות מוחלטת. זה לא משקורה גם בזה, במעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם? זה אולי גם במעמד הר סיני במידה מסוימת, תכף נראה, כן? זה נשמה כל כך גדולה, אבל יש גם גוף, וכאילו באים ואומרים, אבל תן לנו משהו גם, אל תיקח את הכל. אז לך גם היום יכול להגיע למתוקן שהוא מדבר לך את הקדוש ברוך הוא ולא מבקש רק את הצרכים. אדם יכול להגיע, אבל זה צריך להגיע, זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה כשאדם יגיע לזה, אדם יכול להגיע. לרוב, מי שחושב שהוא הגיע לשם, אז זה פשוט הוא חי בדמיון. הוא לא חי באמת, כי קשה מאוד להגיע לשם. אבל כן, בן אדם צריך את השאיפה הזאת. בן אדם צריך, וההחלטות החשובות שלו בחיים, בסופו של דבר, כאשר הוא נמצא באיזושהי התלבטות, לשאול את עצמו, מה הקדוש ברוך הוא היה רוצה שאני אעשה? אז החסידים קל להם, כי הם שואלים, מה הרבי היה רוצה שאני אעשה? אז הולכים הרבי, והרבי אומר. אז זה היה בסדר, כלומר, לפחות מסודרים. אבל אנחנו בעוונותינו שאין לנו רבי, אז אנחנו צריכים לשבור את הראש. וזה לא פשוט. אבל צריך תמיד להזכיר לעצמנו, בכל ההחלטות החשובות, לתת מקום לדבר הזה. כן? מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה. עד כמה שאני יכול להבין. כמובן, לא תמיד אני מבין. לפעמים אני טועה עד כמה אני יכול להבין. כן, שמעתי היום משהו ממש מאוד מצא חן בעיניי, למרות שזה לא הפשט. אבל יש בזה משהו מאוד עמוק. זה לא קשור, סתם אני אומר את זה דרך אגב, כן? כי... זה קצת קשור, כן? יש לנו, ידוע, יש כזה מושג שאומרים, יש צדיק וטוב לו ויש צדיק ורע לו. זה אחת השאלות המפורסמות, אם הוא צדיק למה רע לו וכו' וזה. שמעתי מישהו בשם נחמן, אני חושב שהוא אמר את זה בשם נחמן, זה מתאים גם לרב נחמן. הוא אמר, צדיק וטוב לו זה צדיק שהלכה כמותו, צדיק ורע לו זה צדיק שאין הלכה כמותו. הוא אמר שהוא צדיק גמור, אבל מה לעשות שהוא לומד ובסוף הוא אומר זאת הלכה, הוא לא צודק, הלכה לא כמותו, הרוב לא חושבים כמוהו, אז זה צדיק ורע לו. ככה הוא מסביר, מה זה צדיק ורע לו? זה צדיק שאין לך כמותו, אני יודע, בית שמאי כזה. כן, צדיק עצום, מה לעשות, אין לך כמותו. אז רע לו. זה משהו מאוד נכון. כי רע לו, כי הוא בעצם צריך להתנהג בשונה ממה שהוא חושב. הוא חושב שזאת ההלכה. ואם ההלכה לא כמותו, הרוב פסקו אחרת. כן? כמו שכתוב שם הסיפור הזה, שהוא אמר לו שתבוא אליי ביום כיפור. כן, אז תארו לעצמכם. רוצה לראות מי היה מסוגל פה. שהוא בטוח 100% שהוא צודק, וביום כיפור לבוא. אני לא חושב שיש רב אחד במדינה הזאת שמסוגל לעשות דבר כזה היום. ככה לבטל את דעתו, כן? מה זאת אומרת? אני צודק, אני יום כיפור שלי, זה שלי, אתה תעשה מה שאתה רוצה. לא, אמרו לו, אתה תבוא בכלום, אתה אומר לא. אז זה נקרא צדיק ורע לו. לפי זה. אומרת שאין הלכה כמותו. אומרת שהוא צריך לעשות משהו שלא מתאים לו. כן? אז זה מה שאנחנו אומרים.
אדם צריך באיזשהו מקום לראות מה שהוא יכול להחליט, מה שהוא יכול לעשות, שזה לא רק לפי מה שהוא חושב, אלא לפעמים אדם צריך להיות צדיק ורע לו. כלומר, לקבל החלטה, שאם זו החלטה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא יכול לקבל אותה בניגוד לרצונו. שבדרך כלל זה לא יהיה ככה, בדרך כלל הוא ישכנע את עצמו שהקדוש ברוך הוא רוצה את מה שהוא רוצה. כן? זה ברור. אבל לפעמים יכול להיות שהוא ילך להתייעץ עם מישהו, משהו, יעמיד אותו על משהו. אז זו אפשרות אחת להבין את הבעייתיות של דור המדבר. דור המדבר כמה שהוא היה גדול, אבל הוא לא יכול לבטל את עצמו לגמרי לרצונות של הקדוש ברוך הוא. היה לו איזשהו רצון למשהו עצמאי, כמו שראינו פה. מבקשים עלילה איך לפרוש מאחורי המקום. זו אמירה מאוד קשה, אתם מבינים? זו אמירה מאוד קשה. מבקשים עלילה איך לפרוש מאחורי המקום. כלומר, באמת זה לא אכפת להם מה לאכול, אבל הם מרגישים איזשהו צורך במשהו עצמאי שלהם. הם לא יכולים לגמרי לבטל את העצמאות שלהם. ויכול להיות שזה באמת בעיה של... יש הרבה שרוצים להסביר את זה ככה, שבגלל שהם היו עבדים קודם, ועבד הוא כל כולו מתבטל, ועכשיו הם יצאו לחופשי. הם רוצים להרגיש איזשהו עצמאות. יש פה בעיה מסוימת. זאת אפשרות אחת. זה כיוון אחד. להסביר את החטא. כלומר, יש פה איזשהו מתח בין הבחירה לבין הצייתנות. כן? באיזשהו מקום, בדברים מסוימים, כאילו בוטה לי לבחור. כן? הרי זה שהם ביקשו בשר, הם לא עשו שום איסור בזה. זה לא שהיה להם ציווי אסור לבקש בשר. הם לא חיללו שבת. לא עשו משהו שנגד השולחן ערוך. כן? הם יכולים להגיד, מה עשינו? מה? סך הכל עשינו בשר? מה קרה? לא עשינו שום דבר. כן? אבל לי באמת, זה לא התאים לרצון הכללי של הקדוש ברוך. כן? זה כאילו איזשהו לצאת מהאווירה, מהמהלך. הקדוש ברוך הוא מוביל איזשהו מהלך, והם בעצם אומרים, רגע, איפה אנחנו במהלך הזה? אנחנו גם כן, יש לנו מה להגיד. כן? זאת הבעיה. שאנחנו גם יש לנו מה להגיד. כן? זאת אומרת, תפסו בנושא של הבחירה בצורה בעייתית. זה כיוון אחד. עכשיו, זה קצת דומה, באמת, לעניין הזה של תינוק הבורח בבית הספר. התינוק הבורח בבית הספר, זה אומר שהוא לא מזדהה לחלוטין עם הדברים, כן? אנחנו יודעים בתורה, לימוד תורה, יש לו הרבה פנים. יש בחינה שתורה שלמדתי באף, היא שעמדה לי. באף, כלומר, היה קשה לי מאוד ללמוד אותה. אבל בכל אופן, בזכות זה שלמדתי באף, אז היא שעמדה לי. ויש בחינה תורתך שעשועי. תורתך שעשועי, זאת אומרת, אני ממש מתחבר. כן? התינוק בורח בבית הספר, זה לא בדיוק תורתך שעשועי. זה כנראה איזושהי תחושה של כפייה. כפייה אמר כגיגית. וכאשר זה בא עם כפייה, אז יש בעיה.
ובן אדם רוצה עצמאות, הוא לא רוצה שיכפו עליו. הוא רוצה להרגיש שהוא עושה מה שהוא רוצה. ולכן זה קצת קשור לעניין שאמרנו עכשיו. טוב. עכשיו, יש דרך שנייה שלוקחת פשוט את הכל להשפעה שלילית של הערב רב או כל מיני רשעים שהיו. כלומר, בעצם זה לא עם ישראל. כלומר, כל מה שהמהר"ל אמר ובצדוק וזה על הנשמות הגבוהות זה חלק אחד, ואלה שעשו את הבעיות זה חלק אחר. אז זה בכלל פותר את כל העניין, כן? אבל משה רבנו רצה לקבל את הערב רב. כן, אבל בסדר, הוא רצה לקבל, אבל בכל זאת הם נשארו ערב רב, למרות שהוא רצה לקבל אותם. כן, זה שהוא רצה לקבל אותם זה לא שינה אותם. ויהי העם, אין העם אלא הרשעים, שנאמר מה יעשה לעם הזה, כך אומר הספרי. כלומר, זה לא מדובר על בני ישראל, על עם. כן? בהמשך הוא מביא פה מחלוקת בזה. תראו בסוף בהמשך הקטע הזה. אי אתה יודע במנהג האש תחילה, הרי הוא אומר ותאכל בקצה המחנה, יש אומרים אלו הגרים. הגרים זה בטח הערב רב. הנתונים בקצה המחנה. כלומר זה כמו התחלה. אבל שון מנסיה אומר, ותאכל בקצה המחנה במוקצים שבהם, בגדולים שבהם. אחרי הוא אומר, וישימו אותם להם מראש ולקצין. אז אנחנו רואים שיש פה מחלוקת ממש גדולה. מי פה העניין? כן, אז אם אנחנו הולכים לפי התנא פה, שזה הכל בגלל הרשעים, טוב, אז זה כל כך קושיות. למה? הרשעים מחפשים, עץ הרע כל הזמן מחפש איפה להיכנס. אז הם מצאו פה איזשהו נישה. כן, הם לא יכולים לבוא, לצאת ישירות נגד הקדוש ברוך הוא ונגד זה. הם מצאו איזשהו נישה. מתאוננים. וככה משכו אותה. עכשיו זה הסבר טוב, זה הסבר פשוט, זה הסבר טוב. בדרך כלל אומרים את זה על חטא העגל. על חטא העגל אומרים שזה היה ערב רב, שהוא ככה משך את העם לעשות את העגל וכל הדברים האלה. מה? כן, אבל זה לא פותר לנו את ההמשך. מה, זה לא פותר לנו את המרגלים. המרגלים בטח לא היו ערב רב. זה לא פותר לנו את כוח, שגם הוא היה בן קהת, בן יצהר, יש לו ייחוס. הוא לא ערב רב. כן? כלומר, הדבר הזה פותר לנו. כלומר, אם אתה רוצה להסתכל על כל דבר בצורה נקודתית, אז אתה יכול להגיד, פה זה היה בגלל הערב רב. שם זה מסיבה אחרת, שם זה מסיבה אחרת. כל מקום יש לו את הסיבה שלו. אם אתה רוצה למצוא פה איזשהו מכנה משותף, אז הנושא של הערב רב הוא לא פתרון כל כך טוב. כמו שאמרנו, כי זה בפרשת בעלותך, מיד זה בפרשה הבאה. כבר יש לנו את המרגלים, שהתורה מזכירה אותם בשמות, אנשים חשובים. זה לא כל כך ערב רב. אז אנחנו לוקחים את העניין הזה של שדווקא הטובים והגדולים שבהם בכל אופן חיפשו, כן? סוג כזה, מה כתוב? כתוב ותבער בם אש השם. כן? מה זה מזכיר לנו? נדב ואביהו, כן? אז גם יש הרבה שמה שמסבירים שזה מרוב קדושה. מעמד הר סיני זה מזכיר.
כן, מה? מעמד הר סיני. לא, מעמד הר סיני אף אחד לא נשרף שם. לא, נכון, זה יצא אש מהארץ. כן, הייתה אש ואף אחד לא נשרף שם. הוא אמר שבעצם הם חיפשו פה משהו יותר. כן, רצו לעשות יותר, בסדר, הכל טוב ויפה, משה רבנו פה מנהל את כולם, הכל מסתדר, הכל בסדר, אבל אנחנו צריכים לעשות יותר, כמו אלה שעלו שם, כן, אחרי חטא המרגלים, אלה שעלו שם, המפילים, שעלו להר, כן, רוצים לעשות משהו, לשם שמיים, אבל לשם שמיים, איך שאנחנו מבינים את זה, איך שאנחנו חפשים משהו לעשות, נו. אי אפשר כל הזמן שיגידו לנו מה לעשות בדיוק. נכון? נכון, זה מעצבן, שכל הזמן אומרים לך בדיוק איך לעשות. לעשות משהו. בסדר, שמעתי, הבנתי, בסדר. טוב, עכשיו יש כיוון אחר. כיוון אחר. קצת מופיע פה בצדוק. הוא מופיע בעוד הרבה ספרי חסידות. כן? איך כתוב שם? התאוו תאווה. איפה לכתוב התאוו? מה זה התאוו תאווה? אז הגמרא דורשת את זה על עריות. כן, הגמרא אומרת שפה בעצם הסיפור היה סיפור של עריות. שזה הדבר שהיה הכי קשה להם. איסורי עריות. אחרי מתן תורה, הרמב"ם הוא כותב את זה גם, שהוא כותב את זה על המתאוננים, לא על מי הוא כותב את זה שם. שהם בחרו על עסקי עריות. ככה כמו אומרת, בסרט יונה. כן, תביא רמב"ם, נו. קדושה. רמב"ם בספר קדושה בסוף הקטע פה של כל העניינים האלה של איסורי עריות, אז הוא אומר לנו פה משהו. אין לך דבר בכל התורה כולה שהוא קשה לרוב העם לפרוש, אלא מן העריות והביאות האסורות. מאוד להיזהר, מאוד להיזהר. כן, זה לא התחיל היום. פתאום שומעים על כל מיני אנשים שחוטאים. אין לך דבר בכל התורה כולה שהוא קשה לרבם לפרוש אלא מן העריות והביאות אסורות. אמרו חכמים, בשעה שנצטוו ישראל לעריות, בכו וקיבלו מצווה זו בתרעומת ובכייה, שנאמר בוכה למשפחותיו על עסקי משפחות. כן? וזה הגמרא שם, פה הוא מביא את זה. אמרה במסכת יום, בדף ע"ה. אז טוב, זה תאווה. אבל יש בחסידות תמיד הם רואים יותר לעומק את הדברים.
כן, רואים יותר. אז זה אומרים ככה, מה זה התאהבות אהבה? התאהבות אהבה, כלומר התאהבו שיהיה להם תאווה. התאהבו לתאווה. כאילו, זאת אומרת, כשם תאווה הם התאהבו. זאת אומרת שיש אנשים מחפשים אתגרים יותר גדולים. אפשר להיות ילד טוב ירושלים כל הזמן. או המטרה היא לעבוד את השם, ולעבוד את השם לא עם היצר הרע, לא רק עם היצר הטוב. כן, בכל לבבך, בכל נפשך, מה זה בכל לבבך? בשני יצריך. ביצר הרע ויצר הטוב, אז צריך לעבוד את השם ביצר הרע. אז כדי לעבוד את השם ביצר הרע צריך יצר הרע. אז אתה כל היום עומד מול השכינה, רואה את הענן, ורואה את משה רבנו, וזה כליוון והוא, אז איפה אתה בכלל, אתה גמור, אתה התבטלת לגמרי, מה אתה... אז הם רואים התאהבות אהבה, כלומר הם רצו שיהיה להם קצת אהבה, קצת להרגיש שיש להם גם משהו משלהם, כן? משהו משלהם, תאווה, זאת אומרת, זה משהו פנימי, זה משהו משלך, זה שאתה לא עושה את הכל רק מתוך כפייה, מתוך זה שזהו, שיש פה את השכינה, יש פה משה רבנו, וככה זה, הוא לקח אותנו למצרים, היינו עבדים לפרעה, עכשיו אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, כן? זה כמו איזה עבד שיש לו חיים על צווארו, ובא אחד, לוקח את החוט ומעביר אותו מאחד לאחד, מפרעה לקדוש ברוך הוא. קודם הייתם עבדי פרעה, עכשיו עבדיי הם, ולא עבדים לעבדים. בסדר, נו, אבל מה אנחנו מחליטים? מה אנחנו בוחרים? מה אנחנו עושים? אנחנו צריכים איזשהו התמודדות, כן? איזשהו ניסיונות, איזשהו דבר שאנחנו נוכל להתמודד איתו. התאהבו תאווה, התאהבו שיהיה להם תאוות. יהיה להם תאוות, יוכלו לעשות משהו. כן? לתת לתאווה שלהם גם מקום. כן? תראו מה שאומר פה רב צדוק. וזה טעם שם המקום תבערה, כי בערה מאש השם. ואש זה שם הוויה. לכן קראו לזה תבערה, שהוא מלא רחמים. הוא רוצה לומר, רואי התברך מאיר בלב, הוא אש אוכלת אש. והיינו כי המתאומנים שמעתי די, רוצה לומר שהיו בעצבות. הוא מראה שחורה, וזה טעם רע באוזני השם. עניין באמת. ועצבותן היינו מפני טמטום הלב, כי חפצים לדבקה בו. וידוע דבעד המראה שחורה הוא מצפה לאור השם, שיבוא בקרבו בדרך תבערה והתלהבות. כן? ואז בדור המדבר כל מה שהם מבקשים נפעל תכף. והגיעו לתבערה שיהיה אש אוכלת אש, דיני השם נשמת אדם. כלומר, כאילו נולד להם תאווה, כי תעברת האש מתוקף וחום ואהבת אברהם אבינו. הוא אומר לך, צדוק, הם חיפשו משהו אחר, הם היו באיזושהי תחושה של תסכול, כן? אהבת השם לא בוערת. כדי שאהבת השם תבער, צריך תאווה. צריך התלהבות, צריך איזשהו יצרים גם. צריך משהו שיבער בך, כן? אז אם אתה ילד בירושלים, שום דבר לא בוער. כן, איך אמר רבי מקוצק? מקוצק אמר, החסידים, אמר, נכון שכולם אנשים כשרים, אבל רציתי שהם יהיו כחיות הטורפות ביער. כן? נכון, אנשים כשרים, כולם. תתלך, בובלך, כשרים, אבל... איפה האש? כן? איפה האש? איפה החיות הטורפות ביער?
כלומר, להתנפל על השם. כדי להתנפל על השם, צריך את האש. והאש הזאת, כאשר לא מוצאים את הדרך להבעיר אותה ולהוציא אותה החוצה, כאילו, כי הכל כבר נמצא, אז זה מביא לתסכול. כן? אז זה מביא לתסכול. בעצם, כאילו, אתה מרגיש שאתה לא ממש את הכוחות שלך. לא ממש את הכוחות שלך. אז אתה רוצה לעשות משהו. רגע, מה אתה לוקח אותי לארץ ישראל? תן לי לבדוק, אני אגיע בסוף לארץ ישראל. תן לי לפחות לשלוח מרגלים לבדוק שאני גם אהיה חלק מההחלטה, שזה יהיה גם שלי. מה אתה לוקח אותי ואני אלך כמו איזה עדר? אז מה עשינו? כן, תן לי גם משהו. מה אתה מביא לי מן? מביא לי זה? וואלה, כל אחד טועה מה שהוא רוצה. כצפיחית בלבש. נו, אז מה עשינו? תן לי משהו, שיהיה לי את הטעם. יש טעם של דבר שמתואמים אותו רק אחרי שמתאבים. במן אפשר לטעום טעם של צפיחית בלבש, של כל אחד טועה מה שהוא רוצה. אבל את הטעם של התאווה אי אפשר לטעום. כי זהו. יש את זה, כן? רוצים, התאוו לתאווה, כלומר, להרגיש שזה משהו שלהם, שכאילו משהו שבא מהם, שהם חיפשו את זה, והם יצרו את זה, והם ביקשו את זה, ועל ידי זה הם מרגישים את ההתלהטות, את ההתלהטות של יצרים לקודש, אבל ההתלהטות של יצרים, חפשים איך הם חשבו שככה הם הגיעו לזה. על ידי התלונות. שילמו מחיר. שילמו מחיר. אנחנו גם. אולי עד היום משלמים קצת מהמחיר שלהם, אבל טוב, בסופו של דבר כנראה הדרך היא קשה. הדרך היא קשה. לפעמים האדם מוכן לשלם מחיר כדי להרגיש שהוא שלם לגמרי עם מה שהוא עושה. שהוא לא עושה את זה רק מתוך האנרציה, מתוך הכפייה, אלא שהוא באמת עושה את זה מתוך בחירה שלמה. כן? פעם אחת בא אליי איזה זוג אחד, חבר'ה צעירים, יש לכם בערך, אני יודע, וואו. אז אחד הכיר את הבחורה, וזה, בסדר. זהו. איתו נתחתן. מזל טוב. בסדר. ההורים נפגשו. למחרת בבוקר, הבחור בא אליי בוכה. מה קרה? היא אומרת שעוד לא, שזה לא הולך. למה היא לא רוצה? כי היא מרגישה שאני עוד לא שלם עם זה. היא רוצה להרגיש שאני ממש שלם עם זה לגמרי, והיא מרגישה שאני עוד לא שלם לגמרי. אז היא אומרת בואו נדחה. כן? יש איזשהו, לפעמים, הרגשה כזאת, שאדם מרגיש, הוא שלם עם זה לגמרי, שהוא יכול להשתלם עם זה לגמרי, שזה בא ממנו, שהוא שותף מלא, שהוא מקבל את זה באמונה שלמה, שהוא לא מקבל את זה כמו הירח, שמקבל את האור מאחורה, רוצה להרגיש שהוא
שלם עם זה לגמרי, כן? וכנראה, הם לא הגיעו לזה. ולכן באיזשהו מקום אמרו, עד כאן. עד כאן. אנחנו עוד לא מרגישים שאנחנו כל כך... זה כיוון אחר. יש כיוון אחר שכבר אין לנו הרבה מה לדבר עליו. שהיה להם ספקות. כן? אומר פה בספרי, רבי אומר כי מתונים רע אל העבודה זרה. אמירה מאוד קשה, כן? מה זאת אומרת עבודה זרה? כלומר שהיה להם ספקות. מה זאת אומרת היה להם ספקות? היה להם ספקות. כלומר, הם היו במצרים שנים רבות, לא ראו את הקדוש ברוך הוא שם. פתאום הקדוש ברוך הוא בא. אני יודע, אולי הוא מתכוון להסתלק עוד מעט עוד פעם. ואז מה יהיה איתנו? איך אחאב אומר לאליהו, נו עכשיו אתה, לא אחאב, העבד שם. עובדיה, אומר לאליהו, אני רואה אותך פה, אתה לא מדבר איתי. עוד רגע אתה תעוף מפה ואני אשאר לבד. אז מה אני אעשה? כן? כאילו, יש השם בקרבנו ימיים, כלומר, הם רוצים לדעת. מה הולך פה? אתה בא, ואתה בוטי אותנו ממצרים, אתה לוקח אותנו מדבר, ואתה אומר, תיקח אותנו מישראל, והכל טוב ויפה, אבל אולי מי אומר שאתה לא תברך לנו פתאום? אז עוד פעם, אנחנו... כן? כלומר, זה דרך שהיא כולה דרך של ניסים, דרך של השראת שכינה, דרך שהקדוש ברוך הוא מוביל, משה רבנו מוביל. ומה יקרה אם פתאום זהו? אז אנחנו ניפול, כן? אתה מעלה אותנו למטוס, אתה מטיס אותנו לגובה, כן? איזה חללית, אבל איך חוזרים משם? אני יודע איך חוזרים משם, שלא ניפול ונתרסק. כן, מי יודע מה לא לקרות, כן? כלומר, האם יש פה מהלך שהוא מהלך שהוא בלתי מותנה, שהוא ודאי, או שיש פה מהלך שהוא על תנאי, כן? הם כאילו באים ואומרים, אם זה על תנאי, אז עזוב אותנו. בוא נחזור למצרים. מצרים לפחות אנחנו יודעים מה שיש. כאן, לא יודע מה יקרה, נעשה חטא, לא נעשה חטא, יקרה ככה, פתאום נהיה בבעיות. כן? אז זה גרם להם את הרצון להיות יותר שותפים להחלטות, להיות יותר, לקבל מקום יותר גדול בתוך כל העניין הזה. טוב, ככה דיברנו קצת על רגל אחת, על קצת העניין הזה של דור המדבר. אבל כמו שאמרתי בהתחלה, זה דור מאוד גבוה. אני לא התייחסתי לכל מקרה בנפרד. הפרשנים פה, בכל מקרה, מעריכים מה בדיוק היה חטא ומה לא, ולמה מרגלים, ולמה קורח, ולמה הם מתאוננים, ולמה זה, ולמה זה. יש פה פרשנות רבה מאוד. אני רק רציתי להדגיש כמה נקודות, להסביר באיזה מצב הם היו. באיזה מצב הם היו, שזה מה שאחר כך, יכול להיות שזה מה שגרם להם אחר כך להגיע לידי הטעויות היותר ספציפיות. טוב.